שלום לכולם, שמי רוני פר ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בקו המוצרים של MathWorks. תחומי ההתמחות שלי הם תכנון של מערכות בקרה, מידול פיזי של מערכות ופתרונות לעולם הנדסת המערכת. היום אספר לכם כיצד ניתן לעשות שימוש ב-Model Predictive Control או MPC בכדי לתכנן, לייעל ולבסוף להטמיע מערכות בקרה בעולם האמיתי. אנו נראה מהי בעצם MPC, כיצד ניתן לעבוד בשיטה זו וכמובן מהם היתרונות והחסרונות של שיטה זו. במהלך מעצגת זו, אעשה שימוש בדוגמה פשוטה של מכל ערבוב, ולאחר מכן אראה דוגמה מורכבת יותר של שימוש ב-MPC לתכנון מערכת בקרה עבור זרוע רובוטית בעלת 4 דרגות חופש. סרטון זה מיועד לכל מי שמתכנן מערכות בקרה, או שמערכות בקרה הן חלק בלתי נפרד מהמערכות המפותחות בחברתו. סיסטמטיקס היא בית תוכנה, ותפקידנו הוא לסייע לכם, הלקוחות, להשתמש בכלים המובילים בתחומם בצורה הטובה ביותר. לצורך כך, אנו מעבירים מגוון רחב של קורסים והכשרות, מסייעים בפעולות הטמעת הכלים, וכמובן מלווים אתכם לכל אורך תהליך הרכש והתמיכה הטכנית. סרטון זה הוא למעשה חלק מסמינר בקרה שהעברתי לפני כחודש. אז מהי בעצם Model Predictive Control או MPC? זוהי למעשה גישה לתכנון של מערכות מימו, כלומר מערכות בעלות מספר כניסות ומספר יציאות, תחת אילוצים ומגבלות על ערכי הכניסות והיציאות, וכמובן כוללת גם השעיות בזמן. שיטה זו פותחה במהלך שנות ה-80, והיא מאוד נפוצה בתעשייה התהליכית. בשיטת בקרה זו, מסתמכים על מודלים דינמיים של התהליך, או הפלנט, שלרוב התקבלו מתוך ניסויים. הסיבה שבגללה אני מראה לכם שיטת בקרה זו, היא בגלל שהטכנולוגיה הקיימת כיום מאפשרת חישובים הרבה יותר מהירים מאשר בשנות ה-80, והיום ניתן לממש בקר MPC אפילו על מיקרוקונטרולר פשוט, מה שהופך את שיטת הבקרה הזו להרבה יותר נגישה ופשוטה לשימוש. כיום ניתן למצוא חברות רבות בתחום הרובוטיקה, המוצרים הלבנים וכמובן בקרה תעשייתית שעושים שימוש רחב בשיטה הזו. שימו לב שבשונה מסכמת הבקרה הקלאסית הכוללת עוד כניסה או רפרנס, בקר המייצר עוד בקרה בתהליך פלנט, וכמובן המשוב, הבקר במקרה הזה למעשה מורכב משתי רכיבים מרכזיים, ה-Prediction Model וה-Optimizer. תפקיד ה-Prediction הוא לחזות את התנהגות המערכת הדינמית בעתיד, ותפקיד ה-Optimizer הוא לספק את אות הפיקוד הכי יעיל שיכול להיות בכדי לעקוב אחר הרפרנס. בגרפים אלו ניתן לראות את אופן הפעולה של המערכת. בציר X ניתן לראות את ציר הזמן. ניתן לראות כי הבקר שומר מעט על ההיסטוריה, הפאסט, ונעזר במדידות קודמות. יש כאן למעשה שני מדידות או שני מודלים של התנהגות וחיזוי. האחד עבור התהליך, אותו אנחנו מבקרים, והשני הוא עבור מערכת הבקרה. עבור התהליך אנו חוזים את ה-Prediction Horizon, והוא בדרך כלל יהיה כמה שיותר ארוך, ועבור מערכת הבקרה את ה-Control Horizon. שהוא למעשה טווח החיזוי של איך כדאי לבקר את המערכת כולל הפעלות עתידיות. כחלק ממודל החיזוי נזכרים בחשבון אילוצים ומגבלות, באם ישנם כאלו, על הפרמטרים הניתנים לשליטה. למשל, אם היציאה של מערכת הבקרה הינה מתח למנוע, אז המתח זה לא יעבור ערך של 5 וולט למשל. המשוב כמובן משתמש אותנו לתיקון ועדכון מודל החיזוי, ותיקון של שגיאות מדידה ורעשים. בסביבת MATLAB, אם אנו רוצים לתכנן בקרה MPC, אזי אנו עושים שימוש ב-Model Predictive Control Toolbox, שהוא כלי המשמש אותנו גם לתכנון בקרים בסביבת MATLAB, וגם מכיל בלוקים עבור סימולינק. כלי זה מאפשר לינאריזציה של המערכת, תכנון של בקר מסוג MPC, בדיקת הבקר ובחינת השיפור שלו, תוך שינוי והזזת האילוצים השונים. חשוב לציין שאת הבקר שתוכנן, ניתן לייצא לקוד C על ידי שימוש ב-MATLAB קודר או סימולינק קודר בהתאם לסביבה שבה תכננו אותו. אוקיי, אז בכדי לתכנן בקר מסוג MPC, אנו צריכים לעבור שלושה שלבים מרכזיים. ראשית, אנו צריכים להגדיר מודל עבור התהליך הדינמי. את המודל הזה אנחנו הולכים לפתח מתוך משוואות, לייצר מתוך מודלים קיימים של סימולינק, או כמובן לייבא מתוך מדידות או ניסוי בעזרת ה-System Identification Toolbox. המודל הזה ישמש אותנו לצורך תכנון ה-Prediction,
ולכן חשוב שיהיה כמה שיותר קרוב למציאות. בחלק הזה הייתי מציע להשקיע כמה שיותר זמן, בכדי שנקבל בסופו של דבר מערכת בקרה טובה יותר. לאחר שיש לנו מודל, נבצע תכנון של הבקר. בשלב זה נגדיר מהו זמן הדגימה של הבקר, נגדיר את אופק החיזוי ואופק הבקרה, ניתן משקלים שונים לכניסות והיציאות, כלומר נגדיר מה חשוב לנו יותר בתהליך התכנון, ונייצר מודל של הבקר. לאחר שתכננו את הבקר, נרצה כמובן לבדוק את ביצועיו. לצורך כך נבצע סימולציה לינארית בתוך הכלי עצמו. נראה כיצד הבקר מגיב, ולאחר שנסיים, נוכל לייצע את הבקר ולבדוק אותו בסביבת סימולינק גם עבור מערכות לא לינאריות. אז זהו למעשה השלבים שנעבור. בכדי לייצר את המודל הלינארי, נשתמש ב-System Identification Toolbox או בסימולינק. לאחר מכן נשתמש במודל Predictive Control Toolbox בכדי לתכנן הבקר, ולבסוף ניתן לייצע את התוצאה למערכת בקרת תהליך, או להפוך את הבקר לקוד C, אותו ניתן להריץ על כל מיקרו-קונטרולר או DSP שיודע להריץ קוד C. בואו נסתכל על דוגמה פשוטה ונראה מדוע כדאי להשתמש ב-MPC. בדוגמה זו נראה מיכל ערבוב, כלומר מיכל שאליו נכנסים שני חומרים, ויוצא ממנו חומר אחד שהוא למעשה תערובת הכוללת את הריכוזיות של שני החומרים השונים. לכל אחד מהחומרים שנכנס ישנה ספיקה W1 ו-W2 בהתאמה, וריכוז שונה, CB1 ו-CB2. ביציאה מהמחל נמצא חומר בעל ספיקה W-out וריכוז CB. תפקיד מערכת הבקרה הוא לשמור על גובה המחל, H, קבוע, ועל ריכוז היציאה CB כמה שיותר קבוע. מערכת הבקרה יכולה לשלוט על W1 ו-W2, תוך שמירה על האילוצים של ספיקה מקסימלית וקצב שינוי מקסימלי של הספיקה. כעת נעבור לסימולינק ונראה כיצד אנו מתכננים את המערכת המתאימה. אוקיי, אז זוהי המערכת שלנו. ניתן לראות את שתי כניסות הרפרנס עבור הגובה ועבור הריכוז. שתי כניסות האלו ממודלות ככניסות מדרגה, כלומר שינוי מדרגה מערך אחד לערך שני. מערכת הבקרה שלי, שכרגע מורכבת משתי בקרי PID, תכף נחזור אליה, והמחל עצמו, אוקיי, או המערכת הכימית של המחל, שמודל בעזרת הסאב-סיסטם הכחול. אם נכנס פנימה, נוכל לראות את משוואות התהליך הכימי, כלומר את התהליך הדינמי שמשפיע על הגובה ועל הריכוז ביציאה. ניתן לראות כאן את שתי היציאות עבור הגובה והריכוז, ושתי הכניסות W1 ו-W2 בהתאמה. קל לראות כי זו מערכת לא לינארית, שימו לב לפעולות ה-squared או השורש ופעולת הריבוע במיקום זה. מבחינתנו בכל מקרה זהו תהליך ואין אנחנו יכולים להתערב, במה שקורה בפנים, אלא רק לשלוט על W1 ו-W2. אז לצורך שליטה על המערכת תכננתי מערכת בקרה המבוססת על בקרי PID. המערכת מקבלת כרפרנס את הסט פוינטים של הגובה והריכוז, וכ-Measured Output, או MO, היא מקבלת את המדידות של הגובה ושל הריכוז. המערכת יכולה לשלוט על W1 ו-W2, והלו הם ה-Manipulated Variables של המערכת. הבקר עצמו מורכב משתי חוגים של PID, אחד עבור הגובה ואחד עבור הריכוז, ושימו לב שכאן אנו מוסיפים את האילוצים על קצב השינוי של הספיקה, ועל הספיקה המקסימלית בעזרת בלוקים לא לינאריים של rate limiter ו-saturation. כשאני מריץ את המערכת, ניתן לראות שהמערכת יציבה ועוקבת אחר הכניסות, אבל ניתן לראות שכאשר אני מבצע שינוי ב-concentration, זה משפיע לי למעשה גם על ה-level, גם על הגובה של המחל. כשעשיתי ניתוח לינארי של המערכת, גיליתי ש-W2 למעשה משפיע גם על level וגם על CB, לא מה-W1 שמשפיע רק על level. לכן קל למצוא בקר שמתכן רק את ה-level, אבל למצוא בקר שמתכן גם את concentration וגם את level זה הרבה יותר קשה, בגלל שיש ביניהם למעשה צימוד מאוד גבוה. זהו למעשה אחד החסרונות בשימוש בבקרת PID במקרה הזה, שכן לא הצלחתי לפתור את בעיית הצימוד שבין שני החוגים.
חשוב לציין אגב שמבחינת בקרי PID, זהו הפתרון הכי טוב שיכולתי להגיע אליו במבנה הנוכחי. כעת, בואו נעבור ונסתכל על תכנון של מערכת בקרת MPC למערכת זו. אז, בכדי לתכנן את, מערכת, את הבקר שלי, קודם כל, אמחק את הבקר הישן, ואפתח את ספריית סימולינק. תחת הספרייה של Model Predictive Control, אני רואה שיש לי למעשה שתי בלוקים עבור הכלי הזה, אחד נקרא MPC Controller והשני Multiple MPC Controllers. במקרה שלי אני צריך לעשות שימוש ב-MPC Controller, אז אני פשוט גורר אותו לתוך המודל שלי, מסובב אותו כפי שאני צריך, ושימו לב שכרגע הבלוק בצורה הדפולטית מכיל שלוש ניסות ויציאה אחת, ניסות של Measured Output, Reference, Measure Disturbances ו-Manipulated Variables. במקרה שלי אני לא מודד את ראשי המדידה, לכן אני אכנס לתוך הבלוק עצמו ואוריד את הסימון של Measure Disturbance. ברגע שאני מוריד את הסימון הזה ולוחץ על Apply, אני יכול לראות שכרגע הבקר נראה כמו שאני צריך. אני רק צריך לחבר את הבלוק בצורה מתאימה, לחבר את ה-Reference ל-Reference, את ה-Measured Output ל-Measured Output ואת ה-Manipulated Variables ל-Manipulated Variables. לחיצה כפולה על הבלוק עצמו פותחת לי למעשה את הממשק הגרפי של תכנון הבקר. כרגע שימו לב שאם היה לי כבר בקר מתוכנן, הייתי יכול להזין פה את השם שלו, וזה כל מה שהייתי צריך לעשות. במידה ואני רוצה לתכנן מערכת בקרה כזאת, אני לוחץ פה על הכפתור של הדיזיין. ברגע שעשיתי את זה, קודם כל נשאלת שאלה של מה עם מספר היציאות שאני רוצה לשלוט עליהן במספר הכניסות, אז אני אזין פה 2-2. וזמן הדגימה עבור מערכת הבקרה שלי, אני אבחר 0.01 שנייה, או בקר שעובד ב-100 הרץ. כעת, מה שהכלי עושה עבורי, זה לבצע לינאריזציה, תכנון, ולמעשה מבצע, מציעה של נקודת עבודה, לינאריזציה סביב נקודת עבודה הזו, ותכנון של בקר MPC שמתאים למערכת שלי. ברגע שהתהליך מסתיים, אני יכול לראות שתחת ה-Control and Estimation Tools Manager נפתח לי טאסק חדש שנקרא MPC Design Task עבור MPC Controller. טאסק זה למעשה מרכז לי את כל המידע שאני צריך בכדי לעבוד עם המערכת שאני כרגע מתכנן. אני רוצה לראות שהמערכת הזאת למעשה בנויה באופן כללי ממערכת שנראית כך, כלומר שלי את בקר ה-MPC. בקר ה-MPC מוציא שתי יציאות של Manipulated Variables, ותחת הפלנט אני מקבל שתי כניסות ואני מודד שתי יציאות. אוקיי? תחת חלק זה אני יכול גם להסתכל על השמות של הכניסות ושל היציאות, ולתת להם גם כמובן תיאור. למשל עבור היציאה מהבקר שלי זה W1 ו-W2, והיציאה מהבאסקרייטור, או היציאה של הפלנט, זה למעשה הגובה והריכוז. אז אני יכול לתת פה סתם תיאור פשוט. שימו לב שעבור הגובה והריכוז נלקחו לי ערכים נומינליים מתוך הסימולציה עצמה. עבור הכניסות אני, סליחה, עבור יציאות הבקרה אני אוסיף גם את המספרים האלה לידי מספרים שאני כתבתי בעבר וכתבתי בעזרת פרמטר, אז אני קורא לזה W1-0 ו-W2-0. תחת הטאב של הפלנט מודלס ניתן לראות שלמעשה ייצרתי מודל אחד של פלנט על ידי תהליך של ליניאריזציה. אם היה לי מקום אחר שבו הגדרתי את הפלנט הזה, הייתי יכול לבצע פה תהליך של אימפורט ולייבא תהליך חדש מתוך מדידה או מתוך כל מקום אחר שממנו קיבלתי אותו, אפילו פונקציית תמסורת שייצרתי בתוך סביבת MATLAB. תחת ה-Controllers ניתן לראות שכרגע תוכנן עבורי בקר שהבעל השם MPC1, יש לו למעשה Control Interval של 1, כלומר Time Unit של יחידה אחת, ו-Prediction Horizon של 10. בואו ניכנס ונראה כיצד הבקר הזה בנוי. שוב, עבור MPC1 אני רואה שלמעשה הוא מחובר או מקושר לפלנט מודל של MPC Open Loop Plant 1, אותו מודל ששירחתי מתוך המדידות. Control Interval שלי למעשה הוא מכיל 1 Time Units, כלומר כל שינוי בזמן הוא למעשה, כל צעד זמן הוא ישנה את ערך הפיקוד. Prediction Horizon של 10 צעדים קדימה, ו-Control Horizon של 2 צעדים קדימה. זה בסדר גמור, אני אשאיר את זה בדיפולט הזה. תחת ה-constraints אני אוכל למעשה להזין את האילוצים שיש לי עבור היציאות. זוכרים שעבור W1 ו-W2 יש לי אילוצים של
ספיקה מקסימלית וקצב שינוי מקסימלי, אז כאן אני יכול למעשה להזין אותם. אז אני אזין עבור W1 את המספרים המתאימים, וכנל עבור W2. תחת ה-Weight Tuning אני יכול להיכנס ולהגדיר משקל שונה או השפעה שונה עבור כל אחד מהיציאות. למשל, אם יותר חשוב לי לשמור על Age או על CB, אני אתן פה משקלים שונים כדי לקבל את זה. בדוגמה הזאת אני לא צריך, אבל באופן כללי הייתי יכול לבצע את זה. ושוב, גם תחת ה-Estimation, הייתי יכול לבוא ולשוחח על ה-Overall Estimation Gain, ולדבר על הגבר גבוה, הגבר נמוך, כל אחד עם היתרון והחיסרון שלו, ובמקרה הזה אני לא אשתמש בזה. תחת הסנריוס, אני יכול אז למעשה MPC1 כרגע תוכנן, הוא שמור, הוא בדוק, ונותר לי רק, הוא שמור והוא תוכנן, ונותר לי רק לבדוק אותו. תחת הסנריוס, נוצר לי למעשה סנריו או תרחיש, תרחיש לדוגמה, שבזאתו אני יכול לבדוק את המערכת. אם אני רוצה, אני יכול לקנת כמובן ולערוך אותו. יש לי למעשה את הבקר שאני רוצה לתכנן, או לבדוק, את הפלנט שבזאתו אני אבדוק אותו, ואת משך ההרצה. אז כדי לבדוק את ההרצה שלי, אני אעלה את משך ההרצה ל-120 שניות. ופה שתי הכניסות, אני רוצה לבדוק למעשה את שתי הכניסות המדרגה, אז אני במקום לעבוד עם קונסטנט, אני אבחר סטפ עבור הכניסה של H, ועוד סטפ עבור הכניסה השנייה. אני אתחיל מערך של 30 ועלה לערך של 31, כלומר קפיצה בגודל 1, בזמן 1 שנייה. ועבור הכניסה השנייה אני אתחיל בזמן 22 שניות, ואני ארד ל-21 בזמן של 60 שניות. כעת אני יכול פשוט ללחוץ על כפתור ה-Simulate, או על הכפתור הזה של ה-Play, ואני אוכל לראות כיצד מערכת הבקרה שלי מגיבה. אז ניתן לראות פה את הכניסה לתוך הפלנט, או הכניסה לתוך הבקר שלי, ואני יכול לראות כיצד הבקר שלי למעשה מתפקד. שימו לב שהתגובה נראית חלקה ונקייה, ודי טובה. אוקיי? עכשיו את הבקר שלי אני אצא לתוך סביבת מטלאב, פשוט כפתור ימני על הטאב עצמו של ה-MPC, MPC1, ו-Export Controller. אני אבחר לשמור אותו לתוך סביבת מטלאב, וכעת אני יכול לסגור את ה-Controller Estimation Tools Manager, ובתוך הבקר שלי אני פשוט מוודא שכתוב לי פה השם MPC1. כעת אני יכול להריץ את הסימולציה בתוך סימולינק, ושימו לב שהבקר שלי תוכנן עבור מערכת לינארית, וכאן בתוך סימולינק המערכת שלי למעשה לא לינארית. לכן, כשאני מסתכל על התגובה, אני רואה את ביצועי המערכת, ואני יכול לראות שהם די טובים, ואם אני רוצה לבוא ולהשוות בין המערכת בקרה שלי של ה-MPC לבין ה-PID Control, אז אני אפתח מודל שהכנתי מראש, שמכיל למעשה את שני הבקרים הללו. וכעת מה שאני עושה, אני לוחץ על כפתור ההקלטה של סימולינק, שמשתמש בסימוליישן דאטה אינספקטור. אני מבצע לוגינג ל-H ול-CB, כלומר אני שומר את ה-Level ואת הריכוז. אני מריץ סימולציה אחת, כאשר ה-PID Controller שלי מחוברים לתוך החוג של המשוב, וריצה נוספת עם בקר ה-MPC. לאחר שהסימולציה מסתיימת, אני לוחץ על הקישור הזה שפותח לי את הסימוליישן דאטה אינספקטור, ובו אני למעשה מקבל ריכוז של שני הריצות האחרונות. כלומר, תחת כל ריצה אני מקבל את הסיגנלים שביקשתי להקליט, וכאן אני יכול לבוא ולהציג אותם. אז נסתכל על הריצה הראשונה שזה בקר ה-PID, אני יכול לראות את התגובה של הריכוז, ולהשוות אותה לתגובה של הריכוז עם בקר ה-MPC. אז בקר ה-MPC שלי הוא פה מופיע בירוק, ושימו לב שהתגובה הרבה יותר חלקה ונקייה לעומת בקר ה-PID. ואם נשווה גם בין הגבהים של שתי הריצות, אז באדום אני רואה את הבקר PID ובסגול את בקר ה-MPC. אני רוצה לראות שתגובה של ה-MPC כמובן הרבה יותר טובה ומתאימה, בגלל שהיא למעשה פתרה לי את בעיית הצימוד. אוקיי, נסגור את סימולינק ונחזור למצגת. בואו נבחן עכשיו בעיה מעט מורכבת יותר. תכנון של מערכת בקרה עבור זרוע רובוטית בעלת 4 דרגות חופש. אעבור למטלאב ואגדיר לכם את הבעיה בצורה זו. זהו מודל עבור הבעיה שלנו. יש לנו כאן זרוע רובוטית, הכוללת 4 דרגות חופש או 4 דרגות תנועה. הזרוע מורכבת מחלקים מכניים וחלקים חשמליים. כאן מופיע המסלול שאחריו אני רוצה שהמערכת תעקוב, כלומר אני רוצה שהקצה של הזרוע יתנהג לפי הנקודות X, Y ו-Z.
הבלוק הזה מבצע למעשה קינמטיקה הפוכה, כלומר מתרגם את המיקום במרחב של X ו-Z לזוויות שונות עבור המנועים שנמצאים לי בתוך המערכת. הזרוע הרובוטית עצמה מורכבת מחלקים מכניים וחלקים חשמליים. כלומר יש לי פה את המסה של החוליה הזאת. את החלק הזה תכננתי בעזרת C-Mechanics וקישורת ל-SolidWorks. והחלק של המערכת החשמלית שתוכנן בעזרת C-Electronics. כאן אתם לראות פה את החלק החשמלי. אז כרגע אין לי למעשה מערכת בקרה. ואיך שאני מריץ את הסימולציה, המערכת איננה יציבה, ולמעשה ניתן לראות שהיא קורסת, כלומר לא מצליחה לעקוב אחר השינויים. נתתי פקודה, ולמעשה הזרוע נופלת בגלל שאין לה מערכת בקרה שמייצבת אותה. מסתכל פה נוכל גם לראות את ההבדל בין הרצוי לבין המצוי. אז הפתרון הקלאסי לבעיה הזו הוא לתכנן 4 בקרי PID, אחד עבור כל מנוע. אבל מאחר וישנו כאן למעשה צימוד מאוד גבוה, שכן ברור שתזוזה בחלק העליון של הזרוע ישפיע גם על חלקה התחתון. כן? כלומר, אם החלק העליון נע, אז ברור שהוא גם ישפיע על החלקים האחרים. אז בגלל הצימוד הגבוה הזה, חוסר הרצון שלי לתכנן פה 4 בקרי PID שהם מאוד מאוד קשורים אחד לשני, אני הולך למעשה להשתמש במודל פרדיקטיב קונטרול. אז הבעיה שלנו היא למעשה כיצד אני מתכנן בקר מסוג MPC עבור 4 דרגות החופש של המנוע, כאשר הוא כולל למעשה את האילוצים עבור מתחי המנועים, וכמובן כיצד אני מבצע את כל תהליך הלינאריזציה וכדומה. ה-MPC, או המודל פרדיקטיב קונטרול טולבוקס, הוא טולבוקס של MATLAB, ולכן כל הפקודות שעשינו, שביצענו קודם בתוך הגוי ב-Control and Estimation Tools Manager, אני יכול לבצע גם בעזרת פקודות MATLAB. וזה בדיוק מה שעשיתי בכדי לקצר את התהליך. נעבור ל-MATLAB ואראה לכם את הסקריפט הזה שכתבתי. אוקיי, אז זהו התהליך. זהו הסקריפט שכתבתי. ואני יכול לראות פה מה שאני מבצע. ראשית אני מבצע טעינה של המודל שלי, ולנהליך שמצאתי. הוא למעשה מודל מסדר 20. ניתן לראות פה את כל המערכת שמצאתי והיא באמת מסדר 20. סדר 20 זה קצת גדול מדי, אז מה שאני מבצע זה למעשה שימוש בכלי בקרה כדי לבצע סידור של 20 המודים המרכזיים וכדי למצוא בעצם מי יותר משפיע ומי פחות משפיע, על ידי שימוש בהנקל סינגולר ולד קומפוזישן, ולאחר מכן אני מבצע הורדת סדר לבקר או לפלנט מסדר 8. Okay? כשאני מריץ את החלק הזה, אני למעשה מכיל, יצרתי כרגע משתנה חדש שנקרא RSIS, והוא למעשה מערכת לינארית מסדר 8 שמכילה את מודל הפלנט שלי. כעת אני משתמש בפקודה MPC בכדי לתכנן בקר מסוג MPC עבור הפלנט שלי, וזמן הדגימה יהיה 0.01 שנייה, או שוב 100 הרץ כמו קודם. Evaluate. למעשה תכנתי כרגע את הבקר. הבקר הזה מכיל בתוכו את כל המבנה שלו ושאר המדידות הרלוונטיות. כעת אני צריך לעדכן עבורו בעצם את המגבלות ושאר הילוטים שיש לי. אז קודם כל אגדיר שלמעשה עבור היציאות שלי, עבור המניפולטיב וריבלס, אני מגביל את היציאות את פלוס מינוס 6 וולט, שזה בעצם המתחים עבור המנועים. אני אעדכן גם את הפרדיקשן ואת הקונטרול הורייזן להיות 10 ו-2. אני מגדיר משקלים שונים עבור כל אחד מהמנועים. ולמעשה כאן כבר סיימתי תהליך התכנון של הבקר, ואני יכול פשוט להריץ ולראות גם את בצורה של דוח, כיצד הבקר שלי נראה. אפשר לראות כאן שכל שלבי התכנון שלו למעשה עברו, הכל בפס. אפשר לראות פה את המשקלים השונים עבור כל אחד מהכניסות, יציאות ורעשים. אוקיי, ואת הדוח הזה כמובן שאני יכול גם לשמור ולתעד כחלק מהמערכת שלי. אז תכנתי את הבקר שלי שנקרא MPC-OBJ. כעת אני חוזר לתוך מודל הסימולינק. בתוך הספרייה של ה-Model Predict Control אני בוחר את ה-MPC Controller. אני מוריד
את האפשרות לסימון של Measure Disturbance, אבל כן השתמשתי ב-Externally Supplied Manipulated Variable Signals כדי לראות בצורה יותר נחמדה את המערכת שלי, כדי שאני אוכל להציג אותה. כעת אני רק צריך לחבר את הכל, אז אני אחבר את ה-Measured Output למדידות של הזוויות, את ה-Target אני אחבר ל-Reference, את ה-Manipulated Variables אני מחבר למנועים, ואת ה-External Manipulated Variables אני מחבר למדידה הזאת. דאבל קליק על הבלוק עצמו, אני מזין את השם של הבקר שלי, MPC OBJ, וכעת אני יכול להריץ את המערכת ולראות כיצד היא מגיבה. אז ניתן לראות שבתוך דקות ספורות תכננתי מערכת בקרה די טובה עבור המערכת המורכבת הזו, תוך התחשבות באילוצים עבור המנועים, בצימוד הגבוה בין המפרקים או בין החלקים השונים של הזרוע, ועם יחסית מעט מאוד עבודה. את הסקריפט שכתבתי אני כמובן יכול לעשות בו שימוש חוזר לתכנונים נוספים. כעת כל שנותר לי לעשות זה למעשה לקחת את הבקר שתכננתי, לייצר ממנו קוד ולהעביר אותו למוצר הסופי שלי. שוב אני יכול לראות את האנימציה של הזרוע הרובוטית, ואני יכול לראות גם את העקיבה בהשוואה לרפרנס של ה-X, Y וZ. בכדי לייצר קוד, אני פשוט יכול ללחוץ כפתור ימני על הבלוק עצמו, C++ code ו-build this subsystem. כעת למעשה אני עושה שימוש בסימולינק קודר ונכתב עבורי קוד C. באופן כללי אני יכול לשלוט בצורה מאוד מאוד טובה על איך שהקוד ייראה ועל אופן הממשק שלו, אך זה נושא קצת לפעם אחרת. כעת אראה לכם רק שניתן להפוך את המערכת שלי לקוד C ונראה שזה אפשרי. ברגע שמסתיים תהליך ייצור הקוד, נפתח לי ה-Code Generation Report. כאן אני יכול לראות למעשה מסמך שמרכז עבורי את כל הדוח של מה קרה לכל אחד מהבלוקים, כיצד הפונקציה שלי למעשה נראית ואיך אני יכול להתממשק אליה עם הזמן המתאים, וכמובן ניתן לראות את הקוד עצמו שנכתב, אוקיי? קוד C, אוקיי? חשוב להגיד שכל הקבצים שנדרשים נמצאים כאן. אגב, באופן כללי, אם רציתם לראות, זוכרים שדיברנו על זה שיש בעצם למעשה מודל של אופטימייזר ומודל של פרדיקשן, אז אם אני מסתכל מה שקורה פה מתחת למעטפת של ה-MPC קונטרולר, אני יכול ללחוץ על מאסק ולוק אנדר מאסק, ובפנים אני יכול לראות את הבקר עצמו, לחיצה כפולה בפנים, ואני יכול לראות פה למעשה את הפונקציית מטלאב שמממשת עבורי את האופטימייזר, ופונקציה נוספת שלמעשה מבצעת את תהליך השיערוך או תהליך השיערוך. אז תחת ה-State Estimator אני יכול להיכנס ולראות את השיערוך, ותחת ה-Optimizer אני יכול לראות שלמעשה מדובר כאן בפונקציית MATLAB שמבצעת תהליך של אופטימיזציה. אוקיי? אז אם אני מעוניין בזה אני יכול גם להיכנס נימה ולראות כיצד המערכת שלי בנויה. לסיכום, ראינו כי שיטת ה-Model Predictive Control הנה שיטה רובוסטית ויעילה, ויכולה לחסוך זמן רב בטכנה של בקרים. בעזרת ה-MPC Toolbox, ראינו כי ניתן לתכנן, לבדוק ולייצא בקרי MPC בצורה נוחה ופשוטה. לא הראיתי לכם זאת, אך ניתן לתכנן מספר בקרי MPC ולבצע ביניהם מיתוג אוטומטי על ידי שימוש בבלוק Multiple MPC Controllers. שימוש בבלוק זה הוא מאוד דומה לשיטה של מעבר בין בקרים תוך כדי תנועה, או בדומה לשיטת Gain Scheduling. לבסוף, ראינו כיצד ניתן לשלב את ה-MPC Toolbox יחד עם Simulink בכדי לבחון את הבקר, וכמובן לצורך ייצוא של תכנון הבקר לסביבה הסופית. למידע נוסף, תוכלו להיכנס לאתר האינטרנט של MathWorx ושל Systematics ולקרוא עוד על MPC. תוכלו להתעדכן על קורסים ועל אירועים קרובים, ואם יש לכם שאלות, נשמח כמובן לענות עליהן. פשוט שלחו לי מייל, או עצרו עמנו קשר ב-03-766-0101, ואנחנו נשמח לסייע. היו שלום, ותודה על ההקשבה.